אנחנו בעוד פחות מדקה עם פתיחת המשחק מכבי תל אביב מול פנתינייקוס, ואנחנו שוב איתך, אורי, בבקשה. כן, מאיר, מה שקורה עכשיו, שכוחות מיוחדים הוזרקו ליציע. בצרפת יש חוק שאומר שלמשטרה בעצם אסור להיכנס, אסור להיכנס לתוך האולמות. ולכן אם אתה רואה שם אנשים עם טרנינגים, אלו הם שוטרים ביחידות מיוחדות שהובאו לכאן לצורך המשימה הזאת, להשתלט על האוהדים של פנתינייקוס. ראיתי קודם כאן את אחד ממפקדי המשטרה המקומית עם מכשיר קשר, קורא לעוד אנשים, קורא לעוד שוטרים לבוא אל העולם. כן, דורון רוצה להגיד משהו. אני אומר, יש חוק בצרפת שלא מרשה למשטרה להיכנס לאולמות, אבל אחרי, עוד פעם אני חוזר, הלחץ של מכבי, עוד פעם צפינו את הבעיה הזו, ולכן השוטרים לבושים במין טרנינג, זה נראה מוזר, אבל בינתיים זה פתרון הכרחי. כן, מהיר, אזור החיץ הולך ומתרחב שם, כי השוטרים מבינים שצריך להפריד הפרדה הרבה יותר גדולה כדי להימנע כאן בבעיות. בכל מקרה, הספסל של מכבי תל אביב מאוד מוטרד ממה שנעשה ביציעים שם. תראה מאיר, הארגון פה הוא כל כך שלומיאלי, ככה שאני לא מתפלא למה השוטרים האלה בטרנינגים הגיעו רק אחרי שהאש הוצתה. אתה יודע, אנחנו עדים בעשור האחרון לכל כך הרבה מקרים עם היוונים. אתה זוכר את הגמר של ארי סלוניקי נגד אפס פילזן, והרבה מקרים של קבוצות יווניות שהסתיימו בהשלכת כיסאות בהתפרעויות. מדוע לא היה החיץ הזה לפני שהאש הוצתה, ועכשיו אני כבר לא יודע מה ירגיע את האוהדים היווניים שם. בינתיים האוהדים האלה נראים כמי שמתקשים להירגע. לא מעטים מהם גם פשטו את החולצות שלהם, והנה אנחנו רואים שנמשכים שם המאמצים כדי לשמור על ההפרדה מאוהדי מכבי תל אביב. אורי, בבקשה. כן, מאיר, מילה אחת של שמעון מזרחי על מה שמתרחש ביציעים. שמעון, בבקשה. כמה עשרות אוהדים של פנתינייקוס, הגרעין הקשה שלהם, מנסה להתגרות בישראלים. הסדרנים המקומיים בכוח מתוגבר הסליפו בהם מים ושומרים על חיץ. נקווה שהכל יעבור בשלום. עכשיו יש לנו משחק. שיהיה בהצלחה שיבל, תודה, מאיר שלך. פתיחת המשחק, בצהוב, מכבי תל אביב עם הנפל, הפמן, פארקר, בורשטיין ומקדונלד. בירוק, פנתינייקוס עם קלאיציס, עם אלברטיס, עם רבראצ'ה, עם בודירוגה ועם פוציס. שני המאמנים, גרשון ואוברדוביץ', פותחים עם החמישיות שפתחו בחצי הגמר. הכדור אצל פוציס, עכשיו קלאיציס לרבראצ'ה פנימה. אפמן על רבראצ'ה, פארקר בא לעזור. פוציס, האיש הפנוי, שם את זה בפנים. זריקה ראשונה מחוץ לקשת, וזו שלשה. זה הסימון של ה... שופטים 3-0 לפנתינייקוס. NFL תחת הלחץ של פוציס, פארקר מולו בודירוגה, רבראצ'ה על הפמן. עכשיו הכניסה הזו של בורשטיין מפנה את מקדונלד, צולף! גם מקדונלד צולף מחוץ לקשת, שוויון 3, זריקות ראשונות של שתי הקבוצות מחוץ לקשת, פעם אחת פוציס, פעם אחת מקדונלד, שני הכדורים צוללים אל תוך הטבעות. בודי רוגה. זהו רבראצ'ה, החטיפה היא שם של מקדונלד. משאיר את הכדור ל-NFL. זהו בורשטיין, אפמן רוצה את הכדור בפנים, קשה להכניס, רבראצ'ה לוחץ אותו, ועכשיו הכדור הולך לאפמן מעל רבראצ'ה, זה יוצא החוצה. אצל איציס. בינתיים המשחק נעצר במאבק שם על הכדור החוזר אחרי ההחטאה של אפמן. רבראצ'ה נפגע וזו הסיבה לעצירת המשחק. אוברדוביץ' כועס שם על שני שחקנים שעזבו שם את מקדונלד בשלשה, וצריך להיזהר מהפתיחה של פנתינייקוס. ראינו את זה גם ביום שישי, בדרך כלל הקבוצה הזאת פותחת חזק, צריך להיזהר מאוד מהפתיחה שלהם כדי שלא ייצרו יתרון שאחרי זה אתה צריך לרדוף אחריהם כל המשחק. מכבי תל אביב מביאה עזרה לרבראצ'ה, צריך לתת אולי לאפמן להסתדר, כי פנתינייקוס בכל זאת גם אלברטיס וגם פוטיס מסוגלים להניש את מכבי בשלשות. בינתיים יש שם שריקה של סנצ'ה, שריקה לעבירה, וזו עבירה ראשונה של הקפטן נדב אינפל. בודירוגה נחשב למושך העבירות, אחד הטובים ביותר באירופה, וזה מה שהוא ינסה לעשות במשחק הזה. נדב צריך להיזהר כדי לא להיקלע לבעיית עבירות מוקדמת.
קלאיציס לפוציס, אלברטי שם פנוי בפינה, מודי רוגה יוצא החוצה, רבראצ'ה מקבל את הכדור, עוד 9 שניות בהתקפה הזו, ובינתיים יש שריקה לעבירה של פארקר, שריקה של סנצ'ה הספרדי. אנחנו בשוויון 3, 2 דקות פחות 5 שניות בתוך גמר אליפות אירופה. כדור אצל קלאיציס, מודי רוגה. אלברטיס רוצה את הכדור. פוציס. שוב לוקח את הזריקה ושוב צולף. הפעם רק 2 נקודות. 5 הנקודות הראשונות של פוציס, הצעיר הזה, בין ה-20, אחד הכישרונות הגדולים בכדורסל האירופי היום. 5-3, ליוונים, בורשטיין. עם אלברטיס, נתקל ברבראצ'ה, מקדונלד, אףמן, חוק מהסל, עוד 4 שניות, פעם שנייה אףמן מחטיא מתחת לסל. 5 פנאתינייקוס, 3 מכבי תל אביב. זהו בודי רוגה, האיש המסוכן ביותר אצל היוונים, מנסה לקחת זריקה ראשונה ולוקח אותה בהצלחה. פנאתינייקוס עולה לפער של 4-7-3 אחרי הסל הזה של בודי רוגה. ואם אתם שואלים איפה קטש, קטש בלבוש אזרחי בקצה הספסל של פנאתינייקוס, לא ראיתי אותו קופץ אחרי הסל הזה של בודי רוגה. והנה התשובה של מקדונלד, 5 הנקודות הראשונות של מכבי תל אביב של אריאל מקדונלד. השנייה של נדב אנפלד, ובודי רוגה מהפתיחה רוצה להראות שהוא דווקא כן שחקן של גמרים, לוקח את הכדור עד הסל, מושך, משך כבר שתי עבירות, ומכבי תל אביב תיאלץ אולי או להחליף שמירה או להוציא את נדב אנפלד, כי נדב אנפלד בבעיית עבירות זה לא טוב למכבי תל אביב, לא כל יום אתה יכול לתפוס פריירים כמו צסקה מוסקבה. זה קורה מוקדם מדי, כאשר לנדב יש כבר שתי עבירות, שחקן ההגנה חשוב ביותר של מכבי תל אביב, רבראצ'ה מעל אףמן, קצר מדי. והנגיעה האחרונה של הצהובים, הכדור יהיה של היוונים שמוליכים ביתרון 2-7-5-6-32 לתום הרבע הראשון של הגמר. קלאיציס, אלברטיס מול מקדונלד, והשריקאי נגד מקדונלד, עבירה ראשונה של אריאל מקדונלד, שריקה של דוריזון, השופט הצרפתי. 4 עבירות קבוצתיות כרגע למכבי תל אביב, חלפו 4 דקות, זה לא טוב למכבי תל אביב, יש לה ספסל פחות עמוק מאשר לפנאתינייקוס, לא טוב למכבי תל אביב מבחינת ספירת העבירות. פיליק גרשון כועס מאוד, נכנס למשטח, סנצ'ה הרחיק אותו, ביקש ממנו להירגע. זהו בודי רוגה. פוציס, בודי רוגה פנוי לגמרי, לא מדייק עם השלשה, אבל הכדור נשאר אצל הירוקים. פנאתינייקוס עם 7, מכבי תל אביב עם 5. שוב הכדור הולך לבודי רוגה. קלאיציס, לאלברטיס, חופשי לגמרי, ועוד שלשה של היוונים. 10-5, פנאתינייקוס, שלשה שנייה. לקבוצה היוונית אחרי הצניפה הזו של אלברטיס שהיה חופשי לגמרי. ברקר למקדונלד, אףמן, השריקאי נגד רבראצ'ה, מספר 12. מכבי תל אביב צריכה להעביר עכשיו את הכדור לאףמן במהירות לפני שהיוונים יביאו עזרה, וככה הוא הוציא עבירה מרבראצ'ה. מכבי תל אביב תנסה להוציא כמה שיותר עבירות מרבראצ'ה, כי הם רואים בו מפתח להגנה היוונית. מקדונלד, בורשטיין מוצא את אףמן, ושוב שריקה לעבירה של רבראצ'ה. רבראצ'ה כבר עם 2 עבירות, היה גרוע מאוד בחצי הגמר ביום שישי מול אפס פילזן, אבל היה מצוין בשנה שעברה בגמר מול מכבי תל אביב בסלוניקי. אוברדוביץ', המאמן היוגוסלבי של פנאתינייקוס, הגיע 4 פעמים לגמר גביע אירופה לאלופות, ניצח בכל הפעמים הללו. פארקר, בורח מבודי רוגה, הנה הכניסה שלו, אבל הכדור לא נכנס, ובינתיים יש שם שריקה.
יש שריקה לעבירה. העבירה היא של פוציס. כך מסמן השופט דוריזון. 5 דקות, 10 שניות לסיומו של הרבע הראשון. יתרון 5 ליוונים. 10-5. והקהל שאתם שומעים ברקע, זה הקהל של פנאתינייקוס. רק כ-2,000 מהם, והם כרגע נשמעים יותר מה-9,000 בצהוב של מכבי תל אביב. כדור שני של פארקר מן הקו, מחתיק גם את הכדור הזה. 10 פנאתינייקוס, 5 מכבי תל אביב. 5 דקות לסיום הרבע הראשון, בודי רוגה. קלאיציס, שוב פנוי לגמרי. אלברטיס, בורח מבורשטיין. אנפל שם, ומי אוסף את הכדור הזה? בתום המלחמה, יש שם הקפצה בין בורשטיין לבין רבראצ'ה. שימו לב לשחקני עבירה שלישית של מכבי תל אביב, אבל בינתיים השופטים מסמנים עבירה שלישית של רבראצ'ה, ואוברדוביץ' ממהר לבצע את החילוף המתבקש, כאשר רבראצ'ה בשלב כל כך מוקדם של המשחק סופג את העבירה השלישית. במאבק הזה עם טל בורשטיין, מחאות קשות של הספסל היווני לשריקה הזו נגד רבראצ'ה, אבל הוא כרגע על הספסל. מידל בן 35 שבאה העונה הזו לפנאתינייקוס, נמצא כרגע על המגרש. 8 משחקני סגל הקבוצה היוונית היו שותפים לזכייה בגביע מול מכבי תל אביב בשנה שעברה בסלוניקי. מקדונלד עם הכניסה הזו, אבל הכדור לא רוצה להיכנס. אלברטיס, קלאיציס. מידלטון ביקש את הכדור, גור שלף עכשיו על בודי רוגה. כדור קצר, עבודה טובה של גור שלף שנכנס במקומו של הנפל שירד לספסל עם שתי עבירות. תראו את הכניסה של שלף ויש שם עבירה. שלף עשה את זה בצורה מצוינת בחצי הגמר ביום שישי מול צסקה. את החדירות האלה לרוסים לא היו תשובות, נקווה שגם לא ליוונים. וגור הולך אל הקו. ביום שישי הוא החטיא רק כדור אחד מתוך 7 מהקו. שלף מגיע במהירות יותר גבוהה מאנפלד במתפרצות. אם הוא יעשה את אותה עבודת הגנה שהוא ביצע בהתקפה האחרונה, זאת תהיה רק ברכה. מכבי תל אביב צריכה לרוץ, כי בהתקפה מסודרת קשה לה להשיג סלים מול האגרסיביות, מול העזרה, מול ההגנה החכמה שתמיד אוברדוביץ' ידוע בעובדה שהוא יצר בקבוצות שהוא אימן. הכדור השני של שלף, כבר נכנס. 10-7 פנאתינייקוס, מקדונלד עם 5, שלף עם 2 נקודות. קלאיציס, ואו פוציס. אלברטיס. עכשיו קלאיציס, נתקל באפמן. הזמן עוזר ליוונים בהתקפה הזו. אלברטיס תחת הלחץ של פארקר, ואפמן מוריד את הכדור החוזר. מקדונלד ופארקר! יש עבירה. אין סלים קלים מול היוונים, והשריקה היא נגד מספר 5 קלאיציס, שמונע נקודות בטוחות מפארקר. ביקור שני של פארקר על הקו. בביקור הקודם הוא החטיא את שתי הזריקות. שינוי מגומה מסוים במשחק, הגנה של מכבי תל אביב יותר טובה מאשר בחמש דקות הראשונות. ראינו את אלברטיס לוקח זריקה קשה, והכי חשוב, ריבאונד ההגנה של מכבי תל אביב. כשיש לך ריבאונד הגנה, כשיש לך את הכדור ביד, אתה גם יכול לרוץ. נקודה ראשונה הערב של פארקר, 10-8. 3 דקות 42 שניות לתום הרבע הראשון. כדור שני של פארקר, גם זה נכנס. רק נקודה ליוונים, 10-9. קלאיציס, פוציס, מידלטון, אלברטיס, בודי רוגה, מול שלף, פארקר, מקדונלד, בורשטיין והפמן. קלאיציס, והוא מידלטון. קלאיציס ל3, כדור הזה בחוץ, ויש שריקה שם נגד פארקר. שחקן שני במכבי תל אביב עם עבירה שנייה, אין אפלד על הספסל עם שתי עבירות.
עכשיו השנייה גם של פארקר, 3 דקות 18 שניות לסיום הרבע הראשון. אורי לוי עם דורון ג'אמצ'י, בבקשה. כן מאיר, תודה רבה. פיני גרשון מבקש לבצע חדירות במהלכים כדי לשלוח שחקנים ככל האפשר אל הקו. דורון ג'אמצ'י יחד איתי, בוא דורון, מילה או שתיים על הפתיחה של המשחק רבראצ'ה עם 3 עבירות יתרון גדול למכבי. מצד אחד נכון שזה יתרון גדול מאוד למכבי, אבל מהצד השני, אם מכבי תיגרר למשחק של עבירות מול פנתינאיקוס, זה סימן לא טוב, כי פנתינאיקוס מנצחים משחקים מהקו, יש להם קבוצתי כמעט מעל 80%, ומבחינתנו ללכת לקו ולשלוח אותם לקו זה לא דבר טוב, לכן הפתיחה להרגע לא נראה טוב, אבל נקווה להמשך טוב כמובן אחר. מאיר, שלך. 12 פנתינאיקוס, 9 מכבי תל אביב, 2 דקות 54 שניות לתום הרבע הראשון, דווקא בחצי הגמר ביום שישי, מכבי תל אביב קלה ב-79% מן הקו, והיוונים רק ב-70%. זהו בודי רוגה, מול בורשטיין. הכדור הולך לאלברטי, 2 שניות על השעון, כדור בחוץ, ויהיה של מכבי תל אביב. שריקות בוז של הקהל של אוהדי מכבי תל אביב. לאו ברדוביץ', המאמן של פנתינאיקוס, שמוחה על השריקה האחרונה של השופטים. הכדור יהיה של מכבי תל אביב על השעון, 2 דקות 39 שניות לסיום הרבע הראשון. היוונים ביתרון 3-12-9. חילוף במכבי תל אביב, לראשונה הערב שרפ על המגרש, פארקר עם שתי עבירות על הספסל לצידו של הנפל, שלו גם כן יש כבר שתי עבירות. בלי פארקר ובלי הנפל, מכבי תל אביב חמישייה מאוד נמוכה. מכבי תל אביב צריכה את כל השחקנים בעזרה בריבאונד, כי זה לא יספיק רק נייט אפמן שם. משחק גדוש בעבירות, עכשיו השריקה היא נגד מידלטון, עבירה ראשונה. אבל מאיר, זה פנתינאיקוס, אוברדוביץ' תמיד בונה לו סגל ארוך, הוא יכול להשתמש בכל שחקן מתי שהוא רוצה, כל שחקן צריך לבצע את משימתו בהגנה, אם הוא לא יבצע את משימתו בהגנה, לא משנה איזה אחוזי קליעה יהיו לו, הוא יהיה בחוץ. נקודה ראשונה הערב של נייט הפמן, 2 דקות 28 שניות לסיום הרבע הראשון. יתרון נקודה על היוונים, 12-11. זהו קלאיציס. אזורית של מכבי תל אביב. כדור הולך לפוציס. מידלטון. עם אפמן. שר בא לעזור. והכדור החוזר שם אצל מקדונלד. טוען לאווירה של בודי רוגה עליו. עכשיו בורשטיין. שלף נכנס, רוצה את הכדור ומקבל אותו. ויש שם שריקה נגד אפמן של סנצ'ה. עבירה ראשונה של נייט אפמן. אפמן יש לו יתרון גובה על מידלטון. מידלטון כאן די חכם, ומידלטון תפס עמדה כאן לפני אפמן. אפמן מנסה פה במלחמת חפירות, יש פה גם הצגה. הצגה שהייתה שולחת את מידלטון לאחד הקאמרים ביוון או בספרד או איפה שאתה, אפילו בישראל, אבל סנצ'ה קנה את זה. ומכבי תל אביב צריכה להימנע עוד פעם רק מקרבות חפירות, לנסות להשיג סלים מהירים כשיש למכבי תל אביב את הכדור החוזר או חטיפת כדור. ובינתיים צ'וצ'יץ' על המגרש במקומו של הפמן. 3 מהשחקנים שפתחו, הנפל, פארקר והפמן, על הספסל כרגע. קלאיציס פנוי, מחטי, מי לוקח את הכדור החוזר? צ'ורה משאיר את זה למקדונלד. מידלטון עליו. עכשיו בורשטיין, מקדונלד, כדור פנימה לצ'וצ'יץ', נגיעה אחרונה של פוציס, כאשר על השעון נותרו למכבי בהתקפה הזו 6 שניות בלבד. עוד פעם, מכבי תל אביב הולכת פנימה, מכבי תל אביב, אני לא טועה מאיר, לקחה רק זריקה אחת מ3 נקודות, ובהחלט הנטייה לא תהיה להתפתות לזריקות מ3 נקודות, אבל כשהיוונים מצופפים בפנים, אתה חייב משחק הרבה יותר מגוון, משחק פנימה והחוצה, כדי לא להגיע למצב שהתוצאה עד עכשיו
משחקת לטובת פנתינייקוס, תוצאה נמוכה, קרב חפירות, הרבה עבירות. פסק זמן, דקה ו-14 שניות לסיומו של הרבע הראשון. פנתינייקוס עם 12, מכבי תל אביב עם 11. אורי, בבקשה. כן, אני רוצה ברשותך מהר לשמוע התרשמות ראשונה של רלף ליין. רלף, התרשמות ראשונה שלך. תראה, בינתיים אנחנו רואים את המשמעת טקטית של היוונים, אבל לדעתי אין להם הרבה אופציות בהתקפה, אבל הם שומרים חזק מאוד, ומכבי עוד לא נכנסו למשחק. הרבה מאוד עבירות להתחלת המשחק משתי הקבוצות, משחק של הרבה קו. כן, זה יכול להשפיע לגבי קבוצה שתקלה יותר טוב באחוזים, ואני חושב שהיוונים קולים מצוין, אבל נראה לי שמכבי יתעוררו והמשחק יתהפך. כן, פיני גרשון בדיוק דיבר על זה במהלך פסק הזמן הזה, על עניין העבירות, מזכיר לשחקנים את ריבוי העבירות, ויודע שהוא יצטרך ללכת במשחק הזה לעומק הספסל. מאיר. תודה לך, אורי. המשחק מתחדש כאשר מכבי תל אביב עם מקדונלד, שרפ, צ'ורצ'יץ', בורשטיין ושלף מול מידלטון, בודי רוגה, פוציץ, אלברטיס וקלאיציס. והכדור החוזר אצל בודי רוגה, אבל הוא מאבד אותו, ובורשטיין שם את זה בפנים. שלף, האיש שלקח את הכדור מבודי רוגה, בורשטיין עשה את הנקודות. יתרון ראשון הערב למכבי תל אביב, 13-12. הסל הזה של בורשטיין מעורר את הקהל בצהוב כאן ביציעים. היו רדומים משהו עד עכשיו. מידלטון מול צ'ורצ'יץ', קלאיציס, אלברטיס. זהו פוציס, תמו 24 שניות. עבודת הגנה מצוינת של מכבי תל אביב, שלא מאפשרת ליוונים להגיע לזריקה נוחה לעבר הסל. 35 שניות, 6 עשיריות לתום הרבע הראשון. יתרון נקודה למכבי תל אביב, 13-12, מקדונלד. מחפש את האיש הפנוי, רואה את בורשטיין. מכבי תל אביב הייתה במומנטום ויכלה לרדת לסיום הרבע הראשון עם איזה יתרון של יותר מנקודה. מצד שני, אוברדוביץ' טעה מהיר לפי דעתי בשתי הדקות האחרונות. קלייציס לא מייצר איום לסל, הוא היה חייב להכניס את ג'נטילה. ג'נטילה לפי דעתי קלה יותר טוב משלוש נקודות, אבל אוברדוביץ' הולך כנראה על הקו ההגנתי. העבירה הייתה של שלף, ועכשיו בורשטיין וצ'ורצ'יץ' יורדים לספסל. אפמן ופארקר על המגרש, 22 שניות ועשירית לסיומו של הרבע הראשון, כאשר בודי רוגה אחרי העברה של שלף על הקו. דיברנו על התפקוד של האיש הזה, בודי רוגה במעמד שכזה, מדייק עם הכדור השני, שוויון 13. מטרה של מכבי תל אביב, לשחק על השעון, לא לאפשר ליוונים עוד זריקה ברבע הזה. 10 השניות האחרונות של הרבע הראשון. מקדונלד מוצא את שר, ושר מוצא את אפמן, אפמן עם פוציס, שם את זה בפנים! יופי של הטבעה של אפמן! אפמן, אמרנו, מאיר צריך לקבל את הכדור קרוב לסל. כאן הייתה אי סגירת קו בסיס של פוציס, אפמן ניצל את זה, היוונים לא הספיקו להביא עזרה. רבראצ'ה כנראה הרבה יותר מנוסה למעמדים האלה, הוא היה מצליח לסגור, וזה הרווח הנקי כרגע של מכבי. שנייה אחת, אנחנו עם שנייה אחת עדיין בתוך הרבע הראשון. מכבי תל אביב עם 15, פנתינייקוס עם 13, מקדונלד עד עכשיו עם 5 נקודות, אפמן עם 4, פארקר 2, שלף 2, בורשטיין עם 2 נקודות. אורי, בבקשה. כן, פיני גרשון במהלך פסק הזמן מדבר על השנייה, מדבר כמובן על כדור ארוך שתזרוק פנתינייקוס, ומכניס גם את צ'ורצ'יץ' במכוונה למנוע את הכדור הארוך הזה, ולמנוע אפילו את הזריקה האחת האפשרית של פנתינייקוס. אני רוצה ברשותך מאיר עדכון קצר לגבי היציע וכל המהומה שהייתה בהתחלה. מנהלי פנתינייקוס עלו אל היציע והחלו בהרגעת הרוחות שם. הם עלו לשם וביקשו מהאוהדים להפסיק, אחרת יהיה רע. זה מה שהפסיק למעשה את המהומה, מאיר. תודה לך אורי, השנייה האחרונה של הרבע הראשון. תן קרדיט לפיני גרשון על המהלכי הגנה התקפה, 22 שניות, הכניס את פארקר ואפמן לבצע מהלך התקפי אחרון, קיבל שתי נקודות בונוס.
עכשיו בריסקר, שער, בורשטיין, שלב וצ'ורצ'יץ' בחמישייה, בצהוב, לשנייה האחרונה. אלברטיס לא מצליח לקחת זריקה בתוך השנייה הזו שחותמת את הרבע הראשון ביתרון שתי נקודות למכבי תל אביב, 15-13, ועל פי הרבע הראשון אלי אפשר ללמוד שזה יהיה משחק עם תוצאה נמוכה. כן, זה המטרה שלו ברדוביץ', הוא משחק 24 שניות כדורסל איטי, כדורסל שמזכיר יותר את הכדורסל שראינו כשהיה 30 שניות, אבל אתה יודע מה, אם מכבי סיימה את הרבע הזה איכשהו עם שתי נקודות הפרש ורבראצ'ה שלוש עבירות, זה נותן בסיס לאופטימיות. בואו ונשמע עכשיו את שרון דרוקר באולפן בירושלים, ההתרשמות שלך שרון מהרבע הראשון, בבקשה. קודם כל, העבירה השלישית של רבראצ'ה מאוד משמעותית, גם התקפית, אנחנו רואים ש... פנתנייקוס בלי שחקן ציר, מתקשה להגיע לזריקות שהיא רוצה, אין לה למי להכניס את הכדורים פנימה שמהווה איום ודורש דאבל-אפ. ההגנה של מכבי טובה מאוד, כמו גם ההגנה של פנתנייקוס, הגנות אגרסיביות, קצב המשחק הוא באמת נמוך ונוטה לטובת פנתנייקוס, אבל תצפו לזה שברבע השני, כאשר רבראצ'ה לא על המגרש, יכולה להיות התפרצות מכבי. תודה לך שרון, מכבי תל אביב הערב הזה פעם תשיעית. בגמר גביע אירופה לאלופות, שש פעמים הפסידה, פעמיים ניצחה. בחמשת משחקי הגמר האחרונים, מכבי תל אביב הפסידה פנתינייקוס. הערב הזה בפעם השלישית בגמר, בשני משחקי הגמר הקודמים, כאן בברסי ב-96 ובשנה שעברה בסלוניקי, היוונים זכו בגביע. אורי, בבקשה. כן, מאיר, במהלך פסק הזמן מביע הספסל של מכבי, מנהלי המשחק, נחת רוח מטל בורשטיין על רבע מצוין, בעיקר במשחק ההגנה שלו, בעיקר בתרומה שלו. רלף פנתינייקוס ממושמעת, מאורגנת, מסודרת, וזה מלמד על הבידו בתוצאה נמוכה. אנחנו ידענו שהם יסרקו את התוצאה הנמוכה, נשמע טקטית פנטסטית, אבל אין להם מי שיעשה את הצלים, באיזה שלב אם מכבי יתחיל לרוץ עליהם. אבל המשחק בינתיים, שני הצדדים, משחק חזק בהגנה, טקטיקה, ומכבי, מכבי בהתקפה יותר טובים מהם. ועכשיו גם אפשר לשמוע היטב את אוהדי מכבי תל אביב ביציעים לפני פתיחת הרבע השני. מכבי תל אביב 15, פנתינייקוס עם 13 נקודות. פארקר, מקדונלד, אפמן, שלף ושארפ, החמישייה של מכבי תל אביב שפותחת את הרבע השני מול בודירוגה, קלאיציס, פוציס, מידלטון, והאיש החמישי הוא אלברטיס. בודי רוגה משאיר את זה לאלברטיס לשלוש, לא פוגע, מי לוקח את הכדור החוזר? היה שם מאבק בין פארקר לפוציס והשריקה היא נגד פארקר. זו בשורה קשה למכבי תל אביב, עבירה שלישית של אנטוני פארקר, וזה קורה 23 שניות בתוך הרבע השני, ומיד החילוף המתבקש, פארקר על הספסל והנפלד עם שתי עבירות על המגרש. אלברטיס שוב מחטיא, והנגיעה האחרונה של אפמן. אפמן אומר בודי רוגה הוציא את הכדור הזה, השופטים פוסקים כדור של היוונים. מכבי תל אביב עוברת לאזורית כשהכדור יוצא מתחת לסל. אנחנו יכולים לראות שם במרכז התמונה את עודד קטש על הספסל של פנתינייקוס. מכבי תל אביב עוברת לאזורית כאשר הכדור מוצא מתחת לסל, ובאזורית קשה קצת יותר לסגור לריבאונד, אבל חבל שמכבי תל אביב לא מנצלת אחוזי קליעה נמוכים מאוד של פנתינייקוס משלוש נקודות. מה אתה אומר על החטיפה הזו של שרפ עכשיו? אנחנו מכירים את הארמומיות בחטיפות האלה שמבצע דרג שרפ. מכבי חוזרת לאישית אחרי 15 שניות ושארפ מנצל את זה להרבה עזרה. אנחנו רואים כאן את המלחמה האדירה של אפמן עם מידלטון. מידלטון בינתיים לא מסתדר עם אפמן. ובינתיים עבירה שנייה של אלברטיס. שארפ עכשיו. מקדונלד מנסה לתפוס מקום. מקדונלד הוא האיש שצריך לנהל את המשחק של מכבי תל אביב. זוכה זו של שרפה, הכדור נכנס! איזו שלשה אדירה של שרפ!
זריקה קשה, אבל הכדור מוצא את הטבעת. יתרון 5 נקודות למכבי תל אביב, 18-13. זו הייתה שלשה שנייה, ראינו בפתיחת המשחק שלשה של מקדונלד, ועכשיו עבירה ראשונה של שרפ. אורי, בבקשה. כן, העבירות הולכת ונעשה את הבעיה של מכבי תל אביב, גם פיני וגם דיוויד בלאט מחליפים הבתים, אבל כשירד פארקר עם 3 עבירות אל הספסל, ממש עם דמעות, בורשטיין ניגש אליו ואומר לו, לא נורא, תחזור לעצמך, יש עוד משחק ארוך. 5 נקודות יתרון למכבי תל אביב, עכשיו זהו פוציס עם הכדור, אלברטיס. פוציס ל3. והכדור הזה בחוץ, בידיים של שלף. יתרון 5 למכבי תל אביב, 8:15 לסיום. המחצית הראשונה ועוד שלשה של מקדונלד. היתרון צומח ל8. השלשה השנייה של אריאל מקדונלד. הקלה המוביל של מכבי תל אביב עם 8 נקודות, וזה הפער של מכבי. בודי רוגע. פוציס לבודי רוגע, הנה הכניסה שלו מול אפמן, הכדור הזה בחוץ אצל אנפל, הולך עכשיו לשאר, למקדונלד, פנימה לאפמן, איזה יופי, הצגה של מכבי תל אביב, הפרש 10 נקודות למכבי תל אביב, עם ההדבעה הזו של אפמן, 23-13, ולא פלא שאופרדוביץ' לוקח עכשיו את פסק הזמן, 7:44, לסיום המחצית הראשונה, מכבי תל אביב פותחת פער של 10 נקודות, בעיקר בזכותו של המנהיג אריאל מקדונלד. אלי. כן, קרדיט גם לשרון דרוקר באולפן שצפה בריחה של מכבי תל אביב על ידי, צריך לזכור נתון מסוים, רבראצ'ה חסר לפנתינייקוס בהתקפה, אין להם את האופציה של הכנסת כדור פנימה כפי ששרון ציין, אבל הם נקלעים גם לערב רע מאוד משלוש נקודות, אלברטי סיבה את הביטחון כעל יציף, יכול להיות שעכשיו אוברדוביץ' ילך לאופציה של, של כוח, ומכבי תל אביב צריכה להמשיך בלחץ המתמיד הזה, דיברנו על זה כל העונה, חמישייה חזקה של מכבי תל אביב, זה כשדרק שרפ ליד מקדונלד, הקבוצה רצה, יש לקבוצה אופציה של קליעה מבחוץ, וראית עכשיו, כולם קפצו לכיוון מקדונלד, הכדור נכנס לאפמן, קיבלת עוד צהל. ועל רקע המופע הצהוב הזה, כאן ביציעים בברסי, שרון באולפן בירושלים, בבקשה. כן, עכשיו צריך להיזהר מכמה דברים, אחד... להיזהר מההכנסה שאוברדוביץ' בטוח צריך להכניס, קלעי או כוח או ג'נטילה, וזה הופך שחקן מפתח מבחינת מכבי. ההגנה של מכבי עושה את העבודה ויוצאת למתפרצות. יכול להיות שהוא ינסה להכניס שחקן ציר, כי מכבי עושים חילופים על כל דבר, שומרים את הצבע, ועד עכשיו אף קבוצה בפיינל פור הזה לא קלה מעל 5 שלשות במשחק, כלומר הסלים קשים, מאוד קשה לקלוע מבחוץ, ומכבי מכריחים את פנתינייקוס לזריקות קשות. אורי, בבקשה, מה היה בפסק הזמן של מכבי תל אביב? מאיר, התלהבות גדולה, התלהבות גדולה במהלך הפסק זמן הזה על הספסל של מכבי תל אביב. השחקנים תומכים אחד בשני, מודדים אחד את השני. פיני גרשון הוא האיש שמרגיע. מאיר, מה קורה שלך? כן, בינתיים יש שם מאומה במאבק הזה, במפגש הזה בין הפמן לבין בודי רוגע. שריקה מוטעת מאיר לפי דעתי של דורוזון, אם הייתה אווירה הייתה של אפמן. אבל הפיקו עבירה שלישית לנדב אנפל במקרה הזה. המפגש הראשון באמת היה שם, ראינו בהילוך החוזר, בין אנפל לבין בודי רוגע, אבל האימות הקשה יותר היה עם אפמן, ובינתיים אנפל עם 3 עבירות, פארקר על הספסל עם 3 עבירות, אבל ההגנה של מכבי תל אביב לא מבטרת, 7:27 לסיום המחצית הראשונה, מכבי בהפרש 10, 23:13, אורי. כן, פיני דואג להזכיר להם, חזור והזכר את עניין העבירות, הוא מרגיע אותם, אומר להם, אל תתלהבו, תחשבו רגע, תיזהרו, אנחנו מרובים בעבירות, זאת נקודת המפתח ברגע הזה, יש לנו יתרון, אבל אסור להשתגע, צריך לשחק עם הראש. הכדור עכשיו אצל אנפלד למקדונלד, אפמן מבקש את הכדור שם מאחורי מידלטון, מקדונלד מול כוח הגרמני, לוקח את הזריקה, הכדור לא נכנס בידיים של בודי רוגע. מקדונלד שלף, אפמן, אנפלד ושאב, מול ג'נטילה, בודי רוגע, מידלטון, כוח ופוציס. זהו ג'נטילה האיטלקי, מספר 9, פוציס. עכשיו בודי רוגע, אנפלד צריך להישמר, ובודי רוגע מאבד את הכדור, תחת הלחץ של נדב. הגנה יוצאת מהכלל מהיר של מכבי תל אביב, החילופי הגנות, וזה פשוט פנטסטי לראות ההגנה הזאת של מכבי תל אביב. 13 נקודות של פנתינייקוס ב-13 דקות, לא יכולת לבקש יותר מזה.
מכבי תל אביב הייתה ביתרון 15-13 בסיומו של הרבע הראשון, ובתוך הרבע השני היוונים עדיין לא קלו נקודה. הכדור הולך להפמן, מכניס את זה פנימה לאנפל, התרגיל לא מצליח, וזהו כוח. בחצי הגמר הוא היה טוב מאוד בניצחון של פנאתינייקוס על אפס פילזר. ג'נטילה, פוציס משאיר את זה לבודי רוגה, אין התקפה שהכדור לא עובר דרך האיש הזה, בודי רוגה. עכשיו ג'נטילה פנימה למידלטון, העבירה של שלף, עבירה שנייה של שלף, מצבת העבירות במכבי תל אביב. אנפלד עם שלוש, פארקר עם שלוש, וגור שלף עם שתי עבירות. לבית קבוצתית של מכבי. שש דקות, שתי שניות, לסיום המחצית הראשונה, יתרון עשר למכבי תל אביב. ג'נטילה. טוב. עכשיו בודי רוגה. רבראצ'ה עם שלוש עבירות חזר למשחק. זהו כוך. מקדונלד לא מצליח לגנוב, וכוך לא עושה את הנקודות, אבל פוציץ שם על כדור חוזר, ויש ריקה לעבירה. העבירה היא של דרק שרפ, עבירה שנייה של שרפ, שני שחקנים עם שלוש עבירות, שני שחקנים עם שתי עבירות במכבי תל אביב. אין טענות למשחק ההגנה, בסך הכל פנאתינייקוס עכשיו עם הרכב הרבה יותר חזק פיזית, אבל צריך לשים לב להתקפה, בשתי התקפות האחרונות מכבי נקלעה למצוקת זמן וחבל. יש זריקה טובה של דרק שרפ, גם אם היא 8 או 9 שניות, אם הוא לבד, הוא חייב לקחת אותה. לא צריך להסתבך עוד פעם בקרב חפירות בזריקות של שנייה האחרונה. זו הייתה הנקודה הראשונה של פנאתינייקוס. ברבע השני, גם הכדור השני של פוציס נכנס, יתרון 8 למכבי, 23-15. שר, מקדונלד, מול קוך, שלף יוצא החוצה, בודי רוגה איתו, מקדונלד רוצה את הכדור יותר מהר, הוא היה פנוי שם לזריקה, עכשיו זה קצת מאוחר מדי. אנפל נכנס פנימה, שלף בפינה והכדור הולך לנדב, ונדב זורק ולא פוגע. ובודי רוגה על הכדור החוזר. עוד חמש דקות ברבע לסיום המחצית הראשונה. הפרש 8 למכבי תל אביב. ג'נטילה עם הכדור. פוציס. פוציס. בודי רוגה. מי לוקח את הזריקה? עוד שתי שניות. הנה הכניסה. תם הזמן. אוברדוביץ' כוער עכשיו בשחקנים שלו. איך הם השחיתו את זמן ההתקפה. אז אל השב, והכדור עובר למכבי תל אביב, 4:58 להפסקה, 23 תל אביב, 15 עתונה. שלב, שימו את הקהל של מכבי תל אביב. אנפל פנימה לאפמן. והכדור הזה בורח לו החוצה אחרי התערבות של רבראצ'ה. לא, זה היה ג'נטילה ששם את היד. עוד 12 שניות בהתקפה הזו של מכבי תל אביב. חטף מקנאי, אבל הוא יהיה בסדר, לא לדאוג. מקדונלד עם הפמן שם, ויש עבירה, והשריקה היא לעבירה של בודי רוגה, כאשר הפמן היה בתנועה וניסה שם לתפוס מקום. כן, אלי. טוב, עבירה הראשונה של בודי רוגה, אבל עוד פעם מכבי הולכת כמה שיותר פנימה, ועכשיו לפחות יש לה שעון 24 שניות חדש. מקדונלד עם כוח. לוקח את הזריקה עם הלוח וזה בורח החוצה. ג'נטילה. זהו קוף. לשלוש. כדור לא נכנס. היה שם עבירה של פוציס. פוציס לקח. ג'נטילה פנוי לגמרי. לשלוש. לא לוקח. אף פעם לקח את הכדור החוזר. ועכשיו מקדונה. יש עבירה של פוציס. וזו עבירה שנייה של מספר 8 בירוק, 4 דקות, 11 שניות, לתום המחצית הראשונה. מכבי תל אביב, לטעמי, קצת יותר מדי זמן, אלי, תקועה על 23, אבל גם היוונים תקועים. עדיין על 23. ג'נטילה. קוך.
פוטסיס פנוי, וזה הולך פנימה, פוטסיס עם ארבע נקודות ברבע הזה של פנאתינייקוס, 23-17. בינתיים איבוד כדור של מכבי תל אביב, ורבראצ'ה מחפיא, ושלף לוקח את הכדור החוזר, מקדונלד רוצה את הכדור הזה, לשלוש, פוגע! שלוש, משלוש, לשלוש! והאיש של המהלך הזה, מאיר, זה גור שלף. הוא משך את ה... הוא לפתע לקח את הכדור על שלושה שחקנים של פנאתינייקוס, הוא החליט לרוץ ולשבור את הבצורת הזאת של מכבי תל אביב. שפו לשלף שמושך את מכבי תל אביב למשחק מהיר ולא להיתקע אחרי המלחמה הזאת שפנאתינייקוס מנהלת מתחת לסלים. אריאל מקדונלד עד עכשיו עם 11 נקודות. הקלה המוביל של מכבי תל אביב. האיש של מכבי תל אביב. הסיבה העיקרית של מכבי תל אביב ביתרון 9 מול פנאתינייקוס 26-17. NFL. שער. בורח מג'נטילה. ושם את זה בפנים. 28-17. מה שאני לא מבין את אוברדוביץ' מאיר, יש לו קלעי כמו רוג'רס, אוקיי, הסלים קשים כמו ששרון אומר, אבל בכל זאת, תנסה ללכת לשחקנים שיש להם גם יכולת פליעה יותר טובה מבחוץ, מאשר פוטסיס שעומד כבר על המגרש ולא מצליח להיים מבחוץ, ושאר השחקנים שלא מצליחים ליצור איום וקליעה מבחוץ. הכדור הזה של בודי רוגה נכנס, 28-19. יש שם שריקה נגד גור שלף. וזו שריקה לעבירה בלתי ספורטיבית של שלף. סנצ'ה אומר ששלף נגח שם בשחקן יווני. שלף לא מבין את השריקה הזו. שחקן שלישי במכבי תל אביב עם שלוש עבירות. מכבי תל אביב בהחלט בבעיה, כאשר שתי דקות, 26 שניות לסיומה של המחצית הראשונה, שלושה שחקנים עם שלוש עבירות. אני לא ראיתי נגיחה של שלף, הייתה התקלות יותר בחזה של בודי רוגה, אבל סנצ'ה הספרדי ראה את זה. לאנפל שלוש עבירות, לברקר שלוש עבירות, גם לגור שלף שלוש עבירות. שתי דקות, 26 שניות לסיום המחצית, מכבי תל אביב ביתרון 9, אלי, 28-19. חסר אחריות מצידו של גור שלף. מכבי תל אביב גם ככה עם בעיות עבירות של פורוודים, גם פארקר, גם אנפל, בשביל מה? במיוחד גם שמכבי תל אביב עולה להתקפה, זה יכול להיות מהלך של 4 או 5 נקודות שמכבי תל אביב מאבדת במצב שיכלה לברוח לפנאתינייקוס. סך הכל היוונים עד עכשיו לקחו 11 זריקות לשלוש, שני כדורים היו בפנים. אורי, בבקשה. כן, פיני גרשון כל הזמן עם העיניים, אבל כל הזמן עם העיניים לכיוון לוח העבירות, כדי לראות איך הוא יוצא מהפלונטר הזה של העבירות. בוא נחליף אליי דורדון, העבירות, זו הבעיה הגדולה עכשיו של פיני, יתרון של 9 נקודות, אבל הרבה עבירות לסכני מכבי. נכון, הובלנו ב-10 נקודות, ואז לא עשינו סל במשך דקות מאוד ארוכות. אבל צריך לזכור, עבירות עבירות, אבל בינתיים ההגנה של מכבי מחזיקה את פנאתינייקוס על רק 19 נקודות. אם לא העבירה המיותרת הזו, אז ברור שמצבנו היה יותר טוב. אבל בכל מקרה, אי אפשר גם לא לעשות עבירות, גם לקבל נקודות. אמנם הרבה עבירות, אבל בינתיים עוצרים את פנאתינייקוס על סקור מאוד נמוך. ועכשיו בודי רוגה על הקו, ואחרי הזריקות מהקו, הכדור יישאר אצל היוונים. כאמור, שתי דקות, 26 שניות. לסיום המחצית הראשונה, זו הייתה הנקודה ה-20 של פנאתינייקוס. ב-28-21 למכבי תל אביב, כדור של היוונים, בריסקר, צ'ורצ'יץ', שרב, גורשטיין ואפמן על המגרש, מול בודי רוגה, פוטסיס, קוף, רבראצ'ה וג'נטילה. בודי רוגה, ג'נטילה, קוף. עכשיו פוטסיס, רבראצ'ה במאבק עם אפמן, צ'ורה בא לעזור, ואפמן על הכדור החוזר. שתי הדקות האחרונות של המחצית הראשונה, והשופט הצרפתי דוריזון עוצר את המשחק כדי לייבש את הכדור. מאיר, אני כבר אמרתי לך שאני לא מאמין בהרכב ששרפ ובריסקר ביחד, הם לא מייצרים בשביל שחקנים אחרים, אבל כנראה בצוק העיתים אין ברירה, מקדונלד גם צריך לנוח. וגם עקב מה שקורה על לוח העבירות, צריך לזכור את זה.
שלושה משחקנים מכבי תל אביב כבר עם שלוש עבירות. פארקר, שלף והנפל. בורשטיין עם הכדור, מול קור. עוד שבע שניות בהתקפה הזו. הנגיעה שם של ג'נטילה. תמה המנוחה של מקדונלד, התגעגעת אליו אלי. גם פיני גרשון ודייוויד בלט התגעגעו אליו, ומקדונלד חוזר למגרש, ומי שיורד לספסל זה עוד דרך שער. דקה 43 שניות לתום המחצית, יתרון 7 למכבי, 28-21. מקדונלד לוקח את הזריקה מעל ג'נטילה ופוגע. ערב ענק עד עכשיו לאריאל מקדונלד עם 13 נקודות מתוך ה-30 של מכבי תל אביב. תראו את הביצוע הענקי הזה. ג'נטילה, בודי רוגה, פוציס, נעטל בהפמן, אבל בינתיים יש שם שריקה לעבירה. מיותר, מיותר. העבירה של צ'ורצ'יץ' על רבראצ'ה. זה דז'ה וו לעבירות האלה של פופה, רבראצ'ה לא היה עם הכדור, ולא צריך לעשות את הדחיפות האלה, אתה יודע, לעיני השופט על תפיסת מיקום, השופטים מאוד מאוד מקפידים. חבל לתת לפנתינייקוס להרוויח את הלחם שלהם מהקו, כי בסך הכל את הלחם שלהם הם לא משיגים כרגע במקומות אחרים. כדור ראשון של רבראצ'ה בתוך הטבעת, 30-22 למכבי תל אביב. יתרון 7 למכבי תל אביב, דקה 17 שניות לסיום המחצית. בורשטיין, מקדונלד יוצא לקבל מול קור, הכדור פנימה לצ'ורצ'יץ' עם פוציס, והשריקאי נגד פוציס. רביעית קבוצתית של היוונים. וזו כבר עבירה שלישית של פוציס, שחקן שני אצל היוונים עם שלוש עבירות. גם לרבראצ'ה שנמצא על המגרש יש שלוש עבירות. לא יודע, אני לא ראיתי עבירה פה מהר, ואוברדוביץ' מתרעם ומשתולל, ודוריזון רץ להרגיע אותו. אני יודע אם השיחות האלה זה לא חלק מהלוחמה הפסיכולוגית של אוברדוביץ'. תבחן את השריקות של דוריזון בהמשך. שב, תרגע, תהיה בשקט, אומר לו דוריזון. עבירה טכנית. לאוברדוביץ'. הוא הזמין אותם מהר. ועכשיו אוברדוביץ' לא נשמע, לא מציית להוראה של השופט הצרפתי. הוא מקבל את העבירה הטכנית הזו. זה קורה, דקה אחת, שתי שניות לסיום המחצית. אוברדוביץ' בא למחות במזכירות על השריקה הזו של דוריזון. עדיין לא הפסיד, נגמר גביע אירופה לאלופות. אוברדוביץ' זכה עם הגביע הזה ארבע פעמים עם ארבע קבוצות שונות. נקודה 14 של מקדונלד. מכבי תל אביב ביתרון 9, 32-23, והכדור נשאר אצל הצהובים, אצל מקדונלד, צ'ורצ'יץ', בורשטיין, אפמן ובריסקר. רשימו את הקהל שקורא בשמו של מקדונלד, אריאל אריאל, הקריאה המוכרת מיד אליהו. בורשטיין מול ג'נטילה, בריסקר פנוי, עוד 10 שניות בהתקפה הזו, 7 שניות, הכניסה של בריסקר וגם הכדור נכנס. יופי של מהלך של מרק בריסקר, נקודות ראשונות שלו הערב. יתרון 11 למכבי, 34-23. עיבוד הכדור של בודי רוגה, מקדונלד עם בורשטיין, ועבירה עכשיו של ג'נטילה על בורשטיין. עבירה ראשונה של ג'נטילה, 27 שניות, 8 עשיריות לסיום המחצית. מכבי תל אביב בתנופה מצוינת. מכבי תל אביב מובילה בהפרש של 11, 34-23. מאיר, פיני גרשון ביצע מהלך לפני כחודשיים, הוא נותן יותר לבורשטיין לרכז לאחרים, ומשחרר את מקדונלד לעמדת הקלה, וג'נטילה שם השתולל. אוברדוביץ' רצה שיתנו לג'נטילה פאול טכני, אבל דוריזון נרגע. ובינתיים דייוויד שטרנלייט נמצא על המגרש במקומו של הפמן,
שמקבל את המנוחה לקראת תום המחצית הראשונה. עכשיו הכדור השני של טל בורשטיין מן הקו נופל לידיים של קוף. 35 תל אביב, 23 אתונה, 20 השניות האחרונות של המחצית הראשונה. ג'נטילה לפוציס, קוף עם מקדונלד. איזו עבודה של מקדונלד, והוא יכול להשאיר את זה לבורשטיין. זה מה שהוא עושה, יופי טל, יופי מקדונלד. 37-23, פוטיס לרבראצ'ה, זורק את הכדור, תם הזמן, מחצית ראשונה אדירה של מכבי תל אביב, הסתיימת בהפרש של 14 נקודות לזכותה, 37 לעומת 23 של פנתינאיקוס, ובינתיים אוברדוביץ' בא אל שולחן המזכירות ומראה חתך בצווארו, בגרונו של כוח השחקן הגרמני שלו, אוברדוביץ' מאבד את האשתונות, מנסה לתקוף את השופטים, הסדרנים מרחיקים שם את השופט הצרפתי דוריזון. כנראה שאוברדוביץ' לא יודע להפסיד, רק כך אפשר להסביר את ההתפרצות המבישה שלו כלפי השופטים, ולהתפרצות הזו יש חלק גדול בהתפרצות של מכבי תל אביב שהוליכה את מכבי תל אביב ליתרון 14 נקודות בתום המחצית הראשונה. החמישייה בירוק של פנתינאיקוס כבר ארוחה ומוכנה, הנה באים הצהובים של מכבי תל אביב. היוונים פותחים עם רבראצ'ה, עם קוך, עם פוציס, בודירוגה וג'נטילה, מולם בורשטיין, מקדונלד, שרב, אפמן והנפלד. שר בעצם בהשוואה לחמישייה שפתחה במשחק במקומו של פארקר, שיושב עם שלוש עבירות על הספסל, ועכשיו החסימה הזו של אפמן, אבל השופטים פוסקים סל וגם עבירה. עוד אירוגה עוד מקבל את זריקת הבונוס מן הקו. העבירה הייתה הרבה לפני הזריקה, לא צריך להיות פה בכלל סל. יכול להיות שבורשטיין אפילו היה צריך לבצע את העבירה מוקדם יותר, ומבחינת מכבי תל אביב היא צריכה לקוות שהשופטים עכשיו לא יהפכו פאזה. הפער ירד ל-11 כבר אחרי ההתקפה הראשונה של היוונים במחצית השנייה. 37-26 למכבי תל אביב. מקדונלד עכשיו עם הכדור עושה את ההסתננות, פוציס בא לסגור אותו, בורשטיין שם חופשי, הכדור הולך פנימה להפמן, מעל רבראצ'ה, והכדור הזה מטייל לו פנימה. רבראצ'ה כבר עם שלוש עבירות, נשמר שלא לבצע עבירה במהלך הזה על אפמן. לאפמן כבר 10 נקודות, והיתרון עכשיו 13 למכבי, 39-26. קוף ל-3, פוגע, איזו צליפה של הגרמני. 10 למכבי, 39-29. אם רוצים להביא את הגביע לתל אביב, צריך לעבוד קשה. פנתינאיקוס משנה כיוון במחצית השנייה, היא הולכת לזריקות מהירות, גם עכשיו הזריקה של קוך אחרי 5-6 שניות בהתקפה, ומצד שני מנסה ללחות. מכבי תל אביב אסור לה להסתבך בכידור מיותר בפינות של אזור קו מחצית המגרש. הדירה לא מוצלחת של טל בורשטיין, זהו ג'נטילה, מכניס את הכדור פנימה לרבראצ'ה, יש שם שריקה לעבירה. העבירה היא של אריאל מקדונלד, עבירה שנייה. 58 שניות בתוך הרבע השלישי, הקהל בצהוב שקט, הקהל בירוק מעודד. 10 הפרש למכבי תל אביב, 39-29, תוך עכשיו. בודי רוגה, והשריקה היא נגד שרב. עבירה שלישית של שרב במפגש הזה עם בודי רוגה, שחקן רביעי במכבי תל אביב עם שלוש עבירות. שרב ניסה להיצמד יותר מדי לבודי רוגה, בודי רוגה נייר אותו, אבל סנצ'ה טוען שהוא לקח את השריקה לפני הזמן. מאיר, אני חושב שהשופטים עשו טעות, או שאתה לא היית צריך לתת אולי טכנית לאוברדוביץ', אני לא יודע מה אמרו שם, אבל אין ספק שהיה מגיע הרחקה. שמאמן מנסה להקות שופט, זה באמת סוף הסיפור אם השופט לא הרחיק אותו. ובינתיים
עוד שריקה נגד דרק שרפ, שחקן ראשון במכבי תל אביב עם ארבע עבירות. ועכשיו החילוף במכבי תל אביב, שרפ נשאר עם ארבע עבירות, פארקר עם שלוש על המגרש, ובום יורד לדרק. גם ל-NFL שלוש עבירות, פארקר עם שלוש ושרפ עם ארבע. כל השלושה על המגרש. מודי רוגע, הלחץ של דרק שרפ, מודי רוגע לקח את הזריקה עם הלוח, שם את זה בפנים. 11 נקודות עד עכשיו למודי רוגע, יתרון 8 למכבי, 39-31. אפמן לפארקר, NFL, שרפ. של מכבי תל אביב, היו שתי שניות על שון הזריקות, עבירה של ג'נטילה. שעקו לו מהספסל, תזרוק, תזרוק, אבל הוא התמאמה. 7:52 לתום הרבע השלישי, מכבי תל אביב, ביתרון של 8, 39-31, היוונים כיזזו 6 נקודות מהיתרון שאיתו ירדה מכבי תל אביב להפסקה. הכדור יהיה של מכבי תל אביב. פארקר יכניס אותו למקדונלד. פארקר בורח מבודי רוגע, נתקל ברברצ'ה. יש שם שריקה לעבירה רביעית של רברצ'ה, שחקן ראשון אצל פנתינייקוס עם ארבע עבירות, וזהו רברצ'ה, והעבירה הזו שולחת את פארקר אל הקו. שרון דרוקר באולפן בירושלים, בבקשה. מה שקרה עד עכשיו, אני חושב שאוברדוביץ' הבין שהמפתח זה מקדונלד, הוא שם את כוח עליו כדי למרר לו את החיים ולהוציא אותו מהמשחק. כל חדירה של מכבי לצבע טובה, והנה לראיה הפאול הרביעי של רברצ'ה. אבל ראיתי את השינוי כבר בזווית העין שהכניס את פט ברק, אוברדוביץ' הכניס את פט ברק, שהוא שחקן שקולע טוב מהאייפוס ושחקן פנים חזק. נראה איך זה ישפיע. פט ברק העירי לא שותף כלל ביום שישי בחצי הגמר, ועכשיו השניות הראשונות שלו כאן בפיינל פור, והוא נכנס במקומו של רברצ'ה, מספר 13 בגופייה הירוקה. פט ברק היה האיש שהעלה את מכסת העבירות בגמר הקודם של אפמן מ-2 ל-4. אפמן אסור לו להתגרר אחרי הפרובוקציות ואחרי המשחק האגרסיבי של ברק. הדור הזה של פוציס בחוץ נוחת בידיים של פארקר, 41-31 למכבי תל אביב. אפמן עם ברק, הנה מפגש ראשון בין השניים, שרפ, מקדונלד לשלוש. החטאה הראשונה של מקדונלד הערב מחוץ לקשת. יש לו שלוש משלוש במחצית הראשונה. ג'נטילה, בודי רוגע, ג'נטילה בורח ממקדונלד, ברק פנוי מעל אפמן, כדור בחוץ, אבל פוציס על כדור חוזר, ויש שם עבירה על פוציס, וזו עבירה רביעית של פארקר, שחקן שני במכבי תל אביב עם ארבע עבירות. שרפ עם ארבע, גם לפארקר עכשיו נשרקה הרביעית, והחילוף במכבי תל אביב, בורשטיין חוזר ושרפ האיש שיורד לספסל. קודם כל אני לא מבין למה השופט הנה, אוקיי, עבירה חמישית קבוצתית של מכבי תל אביב, עכשיו סימנו. מצד שני, מכבי תל אביב מבצעת חילופים אוטומטיים ומבצעת חילופי הגנות, ואוברדוביץ' לא קלט את זה טוב במחצית הראשונה. עכשיו הם מנסים גם על ידי הרבה אגרסיביות, הרבה חדירות פנימה, לא מתפתים לקחת שלשות, ומכבי תל אביב צריכה לשים לב. יכול להיות שפיני גרשון אפילו צריך ללכת יותר עמוק לספסל, אפילו גם לכיוון של בריסקר, כדי לא להיקלע למצוקה בדקות האחרונות. 6:50 לסיומו של הרבע השלישי, יתרון 9 למכבי תל אביב, 41-32. מקדונלד לוקח את הזריקה והכדור לא נכנס, בודי רוגע אוסף את הכדור החוזר. בודי רוגע מעל NFL, פוגע. בודי רוגע נכנס לעניינים, הפער צומק ל-7, 41-34 אחרי הצליפה הזו של בודי רוגע. כוח האיש שלוחץ את מקדונלד. אפמן בורח מברק מעל בודי רוגע, ובודי רוגע אוסף את הכדור החוזר. הגנה טובה מאוד של היוונים, שחקן
שחקנים מכבי תל אביב מתקשים למצוא את הטבעת. שש הדקות האחרונות של הרבע השלישי. הקהל בצהוב דומם, הקהל בירוק מעודד. מודי רוגע עם הנפל. השריקאי נגד נדב. עבירה רביעית של הנפל. שחקן שלישי במכבי תל אביב עם ארבע עבירות. גם שרפ ארבע, גם פארקר ארבע, שלף במקומו של הנפל. ואני לא זוכר העונה המשחק בסופרוליג שמכבי תל אביב נקלעה למצוקה שכזו של עבירות. כן, מכבי תל אביב מנסה, אבל היא אולי צריכה אולי יותר קצת להתמיד את חילופי ההגנות, להישאר אפילו קצת דקה או שתיים באזורית, למרות שלפנאתינייקוס יש כרגע את כוח שהוא מאיים משלוש נקודות לצאת יותר לכיוון שלו. הבא של מכבי תל אביב שהיא, אתה יודע, פתאום נמצאת באיזה בונקר, באיזה מגננה, גם מבחינת משחק ההתקפה. מקדונלד מנסה להמיס עליו יותר מדי, גם את הובלת הכדור, גם את ניסיון לפלוע מעל כוח. צריך לשחק, להמשיך לשחק רגוע, להמשיך לשחק פנימה, לנתב את הכדורים לאפמן. אם ההגנה מתכווצת, עד צריכה להיות הרבה תנועה ללא כדור כדי לנצל את ההתמקדות של ההגנה היוונית באפמן. בודי רוגע יש כבר 18 נקודות, הפער למכבי ירד ל-5 בלבד, 41-36, ובינתיים שריקה לעבירה של פוציס, העבירה הרביעית שלו, שחקן שני אצל היוונים עם 4 עבירות, גם לרבראצ'ה 4 עבירות, ועכשיו על המגרש נמצא מספר 7 בין 37, ג'וני רוג'רס. פארקר עכשיו. צעדים? יש צעדים. פארקר לא במשחק מהם. הכדור עובר ליוונים. 5.45 לסיום הרבע השלישי, יתרון 5 למכבי, 41-36, הצהובים על המגרש, פארקר, בורשטיין, מקדונלד, שלף ואפמן, מול פר, רוג'רס, מודי רוגע, קוך וג'נטילה. ג'נטילה פנוי לשלוש, לא פוגע. מי אוסף את הכדור הזה? מקדונלד, ממהר לצאת למתפרצת, שולח את שלף. ושלף מנסה לעשות את זה לבד, לא מצליח וגם אף פעם לא מצליח. ועכשיו המתפרצת של היוונים, עם קוף, הכדור אצל ג'נטילה. מודי רוגע. רוג'רס. פוגע. שתי נקודות של רוג'רס. הפער צומק לשלוש נקודות בלבד. 41-38. בחמש דקות, בתוך הרבע השלישי, מכבי תל אביב קלעה 4 נקודות בלבד. כן, ופיני גרשון מבקש טיימאוט, מקווה בשבילו שזה לא מאוחר מדי, ומכבי תל אביב הולכת. ועכשיו עבירת תוקף של גור שלף, וגם לא נשרקת העבירה הרביעית. שחקן רביעי במכבי תל אביב עם 4 עבירות, ל-NFL 4, לשארפ 4, לפארקר 4, ולשלף 4, 4.53 לסיומו של הרבע השלישי. יתרון ה-14 של מכבי קוזז ל-3 בלבד. הכדור אצל בודי רוגע, מול בורשטיין. פארקר שם בא לעזור, ג'נטילה פנוי, פוגע! איזו שלשה של ג'נטילה! ואנחנו בשוויון 41, משחק חדש. 4 דקות 25 שניות לסיום הרבע השלישי. 18-4 זה מראה לך באמת כמה אוברדוביץ', אולי הוא מאמן מאוס בהתנהגות שלו, אבל הוא מאמן גדול, איך הוא החזיר את הקבוצה הזאת למשחק. מכבי תל אביב צריכה להמשיך לשאוף פנימה, השופטים ייתנו עבירות, אם לא להוציא כדור החוצה, כמו שעושים עכשיו. החטאה של בורשטיין מחוץ לקשת, אבל מקדונלד חוטף את הכדור הזה. שעון 24 חדש, 4 דקות האחרונות של הרבע השלישי, שוויון 41. מקדונלד מוצא את שלף. עכשיו בורשטיין לוקח זיקה קשה, והכדור בחוץ, ובידיים של בודי רוגע. ג'נטילה. עוד מעט NFL חוזר עם 4 עבירות, גם בריסקר עוד מעט ייכנס. בודי רוגע. הכדור הולך לפר עם אפמן. כמה זמן? כמה זמן? כמה זמן בהתקפה הזו של היוונים? פעם רביעית שהיוונים נתקלים ב-24 שניות. ועכשיו החילוף הכפול במכבי תל אביב, ריסקר והנפל נכנסים, שלף ובורשטיין יורדים לספסל. שוויון 41, שעון
3 דקות 21 שניות לתום הרבע השלישי. פארקר בוח פשוט שם מאמללת מקדונלד, הוא לא נותן לו כמעט לקבל כדור. מקדונלד בורח עכשיו מג'נטילה ויש שם שריקה. השריקה היא נגד בודירוגה במאבק עם הנפלד על תפיסת מקום. עבירה שלישית של בודירוגה. שתי זריקות עונשין, היוונים מעבר לארבע עבירות הקבוצתיות. הגיע הזמן שהנפלד גם יעלה על מצבת הנקודות. כדור שני של נדב מן הקו והכדור הזה נכנס, נקודה ראשונה להנפלד הערב, יתרון נקודה למכבי, 42-41. בודי רוגה מוצא את הנתיב ושם את זה בפנים. איזה מבצע של בודי רוגה, יש לו כבר 20 נקודות. תראו איך הוא חותך בהגנה של מכבי תל אביב והיוונים לוקחים שוב את היתרון, 43-42. פארקר לשלוש, הכדור נכנס, וגם פארקר אולי סוף סוף נכנס למשחק הזה עם הצליפה הזו מחוץ לקשת, ושוב היתרון של מכבי, 45-43, 7 נקודות לפארקר. הספסל של מכבי תל אביב מסמן לקהל כאן ביציעים לעודד. בודי רוגה מול אפמן, דרך רוצה את הכדור, בריסקר עליו, בודי רוגה לוקח את הזריקה, והכדור נופל לידיים של פארקר, והוא רואה את אפמן, ואפמן מטביע! יתרון 4 למכבי, 47-43, 2 דקות, 9 שניות לתום הרבע השלישי, 12 נקודות, ונעית אפמן. אתה אוהב את המתח הזה מייל, לא? זה לא היה יכול להיות אם פנאתינייקוס לא היה חוזרת, אבל בסך הכל מכבי תל אביב שינוי מגמה מסוים בדקה האחרונה מבחינת משחק ההגנה, קצת יותר אגרסיבי, קצת להכריח את בודירוגה לצאת החוצה. מקודם בריסקר ומקדונלד לא היו מתואמים בשמירה, בודירוגה הלך עד הסוף. מצד שני עוד פעם צריך להמשיך לנסות לשחק מהר, ריבאונד ולשחק מהר, אם לא לנסות להפעיל את אפמן בפנים, או חדירה לתוך הצבע, אם על ידי פארקר או אם על ידי מקדונלד. שתי דקות, 9 שניות לסיומו של הרבע השלישי, מכבי תל אביב על 47, פנאתינייקוס עם 43. אורי, בבקשה. כן, מאיר, מה שמבקש פיני גרשון עכשיו ממש בפסק הזמן, הוא מדבר אל נייט אפמן ואומר לו, אתה אל תשחק בחוץ, לך פנימה, יש לי 4 קטנים סביבך, 4 גארדים שיכולים לעשות את הנקודות, אתה אל תעשה אותם, אל תזרוק מבחוץ, תישאר בפנים, זין. תראה, לגבי היוונים, גם להם יש 4 קלעים עכשיו, ופה אנחנו רואים את הטעות שלו בהתחלה, שלא לשים את ברג על הופמן, והיה לו גם את רבראצ'ה עכשיו, מה שאין לו, אבל מכבי חייבים לרוץ, לרוץ הרבה יותר מהר על מגרש, זה הסיכוי שלהם, זו קבוצה שלא כבדה, אבל לא רגילים למשחק מהיר. השלושה שנים האחרונים היו במהירות, להמשיך לרוץ מהר. להמשיך לרוץ, מאיר, זאת ההצעה של רלף. ולא לשמור מצ'אפזון, לא לשמור מצ'אפזון. מאיר. טוב, להמשיך לרוץ, אבל אני הייתי עכשיו אחרי זריקות עונשין, מוציא קצת את אפמן לנוח ומכניס את צ'ורצ'י. יתרון 5 למכבי תל אביב, 48-43. נייט אפמן עד עכשיו עם 13 נקודות, שתי הדקות האחרונות של הרבע השלישי. ג'נטילה. ברק רוצה את הכדור בפנים, הכדור הולך החוצה לרוג'רס. בודי רוגה מול בריסקר. הזמן עוזר ליוונים בהתקפה הזו, עוד 6 שניות, 5 שניות, הכדור לרוג'רס, פאטו, okay. בא לעזור, אין שם שריקה לעבירה, וברק לא מצליח לנתב את זה פנימה, והאנפל מוצא את בריסקר, מקדונלד מצטרף, ועכשיו אפשר לקחת זמן ולעשות סדר בהתקפה הזו. האנפל, תראו את הכניסה הזו, וגם הכדור נכנס, סל שדה ראשון הערב של הקפטן, יש לו 3 נקודות לנדב, והפער צומח ל-7, 50-43 למכבי תל אביב. ג'נטילה, איזו זריקה מחוץ לקשת. כאשר הם הצליחו למחוק את פער ה-14, היה נדמה שהם חוזרים למשחק,
אבל מכבי תל אביב מתאוששת, ועכשיו השריקה של סנצ'ה לעבירה של כוך על מקדונלד, עבירה ראשונה של הגרמני של פנתינייקוס. פעולה יוצאת מן הכלל של אריאל מקדונלד. פנתינייקוס היו עם הגב לסל של מכבי תל אביב, מקדונלד זיהה את זה, הלך עד הסוף להוציא את העבירה. מכבי תל אביב מתקשה במשחק עומד מול ההגנה האגרסיבית של פנתינייקוס, היא צריכה לייצר כמה שיותר סלים או במעבר או במתפרצות. דקה אחת, 9 שניות לסיומו של הרבע השלישי, יתרון 8 למכבי, 51-43, כדור שני מהקו של אריאל, וגם זה נכנס, 52-43, מקדונלד, הקלה המוביל עם 17 נקודות. ריסקר, פארקר, אפמן, אנפלד ומקדונלד, החמישייה שעשתה את הבריחה. קוף מוצא את הפרצה וגם את הסאז. 52-45. ריסקר, עכשיו פארקר, אפמן רוצה את זה בפנים, ואפמן מקבל, וג'נטילה לא מהווה בעיה, והכדור נכנס, מהלך מצוין, 54-45, אפמן עם 15 נקודות, 25 השניות האחרונות של הרבע השלישי. מכבי תל אביב ביתרון 9, ג'נטילה עם הכדור. כדור הולך לקוף, עכשיו לפן, אנפל בא לעזור, ג'נטילה. קוף לשלוש, פוגע! הם לא נכנעים בקלות, שחקני פנתינייקוס. 4:07 לסיום הרבע. הפרש 6 למכבי תל אביב, 54-48. ריסקר! כדור הזה בחוץ, תם לו הרבע השלישי. מכבי תל אביב הוליכה ביתרון של 6 נקודות, 54-48. ברבע הזה מצליחה פנתינייקוס לקזז 8 נקודות מהיתרון שאליו ירדה מכבי תל אביב בהפסקה. להזכירכם, מכבי תל אביב בתום המחצית הראשונה הייתה ביתרון 14-37-23. הקלעים עד עכשיו של מכבי תל אביב, כאמור, מקדונלד מוביל עם 17, אפמן עם 15 נקודות, 5 נקודות של בורשטיין, 2 של שלף, 7 נקודות לפארקר, 3 נקודות לשארפ, 2 של בריסקר. 10 הדקות האחרונות, הרבע המכריע, הרבע על הגביע. מכבי תל אביב עם 54, פנתינייקוס אלופת אירופה, מחזיקת הגביע עם 48 נקודות. מקדונלד, בריסקר, פארקר, אפמן והנפלד מול בודירוגה, רוג'רס, ברג, קוך וג'נטילה עם פתיחת הרבע האחרון. אפמן אוסף ראשון, מקדונלד מוציא את ההתקפה. נסביר לבריסקר מה לעשות, איזה תרגיל הולכים לבצע. בריסקר מול ג'נטילה, NFL עם רוג'רס, לוקח את הזריקה ופוגע. בשקט, בניחותה, מנתב את הכדור אל תוך הטבעת, נדב NFL עם 5 נקודות עד עכשיו, והיתרון של מכבי תל אביב, 8 נקודות, 56-48. ג'נטילה, מברק פנימה, וגם ברק יודע למצוא את הטבעת מן הטווחים האלה, 56-50. 9:12 לסיום, הכל פתוח. שום דבר לא חתום, שום דבר לא גמור, שום דבר לא סגור. הצהובים באולם בברסי מתעוררים כדי לעודד את מכבי תל אביב. NFL מוצא את פארקר מול בודירוגה, ויש שריקה נגד בודירוגה, עבירה רביעית של השחקן החשוב ביותר בקבוצה היוונית, וזה קורה 8:56 לסיום, כאשר מכבי תל אביב הוליכה בהפרש של 6, 56-50. צהוב עולה עולה, השירה ביציעים.
הלוואי שיהיה להם מצב רוח לשיר גם בסיום. הכדור אצל NFL. מול רוג'רס, לבריסקר. מקדונלד. שניים סגרו אותו. ופארקר מאבד את הכדור לבודירוגה. לא מרוכז הערב, אנטוני פארקר. אבל הכדור צריך להגיע אליו, מאיר. בודירוגה עם ארבע עבירות, הכדור היה צריך להגיע לפארקר הרבה יותר מוקדם. דרק לוקח את הזריקה, והפמן את הכדור החוזר. עד עכשיו שישה כדורים חוזרים לנית הפמן. יתרון 6 למכבי, 56-50. NFL משאיר לפארקר. לפתוח לו. NFL עכשיו עם בודירוגה. מנער אותו, משאיר את זה לאפמן, והכדור הולך פנימה, וגם יש ריקה לעבירה. יש סל, אומר סנצ'ה, ויש גם עבירה, העבירה של כוך, כך מסמן השופט הספרדי. 8:05 לסיום, היתרון לזכות מכבי עומד על 8:58-50. הנה יישוב המעלה. יופי של התקפה של מכבי תל אביב, היה שם חילוף בשמירה, כדור ירד לאנפלד ביתרון על בודירוגה, הצגה קטנה גם של בודירוגה, אנפלד זיהה מהר מאוד את העזרה, הוריד כדור שם לאפמן, והדרך מכאן לסל קל, נוחה וקלה. ובינתיים רבראצ'ה עם ארבע עבירות, חוזר למגרש, ואפמן מעלה את היתרון לזכות מכבי לתשע, 59-50, אפמן, הקלה המוביל כרגע עם 18 נקודות. מכבי תל אביב לא הפסידה העונה כאשר הפמן היה הקלה המוביל. הכדור אצל רבראצ'ה. שניים סוגרים אותו, יש צעדים, והכדור עובר. הקהל היווני עכשיו בהלם. הקהל בצהוב חוגג, אבל יש עוד הרבה מאוד זמן לא למהר להתחיל בחגיגות בבית. 7:46, זה הרבה מאוד זמן כדורסל. 59 מכבי תל אביב, 50 פנתינייקוס. זהו פארקר. עם ג'נטילה. מקדונלד, בריסקר פנוי, לשלוש, לא טוב, אבל הכדור נופל לידיים של אינפלד, ותראו מה אינפלד עושה, ויש שם עבירה. העבירה של רוג'רס, השריקה של דוריזון הצרפתי. אינפלד הולך לשתי זריקות מן הקו, היוונים מאבדים את האשתונות, בודירוגה קופץ, אוברדוביץ' קופץ, ג'נטילה גואר, והם כולם עכשיו על דוריזון. בוא אני אספר לך משהו, תראה שנה הבאה כמה משחקים דוריזון שופטת פנתינייקוס. לא חצי גמר, לא גמר, הם כבר סימנו אותו. תגיד, זה לא מעניין אותנו מה יהיה בשנה שעברה, מעניין אותנו איך יסתיים הערב הזה. 7:27 לסיום, 59 מכבי תל אביב, 50 פנתינייקוס. NFL נמצא עכשיו על הקו. הנקודה השישית של נדב הערב, הנקודה השישים של מכבי. גם השני נכנס, יתרון 11, 61-50. אמיר בר שלום, בבקשה. כן, דני גוד, אתה חוזר כרגע לפסק הזמן, אז מה אומר פיני? רק להירגע, להירגע, להירגע? תראה, תכו להירגע, יש לנו בעיה של פאולים. תכו לשחק בקוסמה, לא לעשות פאולים מהירים. כרגע נטו היחיד, בלי בעיות עבירות, כל היתר עם בעיות עבירות. אנחנו ננסה לחפות כולם במשחק הגנתי קבוצתי. להשתדל, בשמונה דקות שנשארים לנו כרגע, להימנע מעבירות, לשחק ככה בהתקפה, לרוץ כמה שאפשר, כדי לא לתת להם אפשרות לשמור ברחבה. דני גוד, תודה. אפמן עבירה שנייה מאיר, ואחד הלקחים מהגמר הקודם, וראית את זה גם בחצי הגמר, יש מעטפת מסביב לאפמן שמבצע את העבירות כדי שאפמן לא ייקלע לבעיית עבירות. יתרון 11 למכבי, 61-50, ג'נטילה עם הכדור, זה הולך לרוג'רס, נתקל בשלף, אין שם שריקה, רבראצ'ה רוצה את הכדור, עם בריסקר, ועכשיו יש שריקה נגד בריסקר, בריסקר יכול להרשות לעצמו לבצע העבירות, הלוח היה נקי עד עכשיו, זו הראשונה שלו. כן, רבראצ'ה מנסה בכוח להיכנס למשחק, הוא דורש את הכדור, צריך, אם בא עזרה צריך לקבל, צריך למנוע שהכדור יגיע אליו, או שכפי מה שפארקר עשה שבא לעזור. רוג'רס לא מדייק, ופארקר עם ניטור מצוין, לוקח את הכדור החוזר. 6:45 עד
הגביה. מכבי תל אביב ביתרון 11, 61-50. הכדור אצל פארקר. איזה עידוד נפלא של הקהל בקריאות מכבי מכבי. אףמן עכשיו, פארקר, שוב אףמן, עם רבראצ'ה, עם הלואה, והכדור בידיים של רוג'רס. רבראצ'ה מחטיא, אבל אלברטיס שם אוסף את הכדור הזה ושם אותו בפנים. 61-52. ללחוץ, אומר אוברדוביץ' לשחקנים שלו. תלחצו על שחקני מכבי תל אביב. שלף, בריסקר, אףמן, מקדונלד, פארקר על המגרש מול רוג'רס, ג'נטילה, אלברטיס, רבראצ'ה וקוך. בריסקר. השריקה היא נגד אלברטיס. עבירה שלישית שלו. השעון נעצר על 5 דקות, 52 שניות לסיום, יתרון 9 למכבי, 61-52. כן, אוברדוביץ' רוצה הרבה יותר מהירות, איזה ריבאונד אדיר של אנטוני פארקר, האיש פשוט, אתה יודע מה מאיר? פשוט מדהים הניתור והאתלטיות שלו, ומצד שני עכשיו פנתינייקוס עם 4 עבירות קבוצתיות, מכבי צריכה להמשיך לחדור ולמשוך עבירות. שלב, לא מצליח להכניס לאףמן, והכדור עכשיו אצל פוטסיס. אלברטיס מבקש, לשלוש, לא פוגע, נופל לידיים של פארקר, מקדונלד רוצה את זה, ומה פארקר עושה? רוצה את זה לבחור לבד! איזה יופי של הטבעה של פארקר, שלף היה מימין, מקדונלד היה משמאל, והוא רואה את הטבעת, ביצוע ענק של אנטוני פארקר. 63-52, מכבי תל אביב, 5 דקות ורבע עד הגביע, הכדור אצל רבראצ'ה. זה הולך לפוטסיס, אףמן עם רבראצ'ה, רבראצ'ה מאבד, ופארקר מוציא את המתפרצת, ורואה את שלף, ומקדונלד יעשה שקט ויעשה סדר. הנה ההצטרנות של מקדונלד, והכדור הזה הולך לו החוצה, ויהיה של היווני. אפשר היה גם לשרוק את זה עבירה, אבל הטעות גם של אףמן היה צריך לנוע ללא כדור ולקבל את המסירה ממקדונלד. אנחנו בפסק זמן על השעון, 4:52 לסיום, משחק הגמר, הפרס המנצרת בסיום, גביע אירופה, מכבי תל אביב ביתרון 11, 63-52, ואני מת לשמוע מה אומר עכשיו רלף קליין, אורי. אם לא ממך. שואל מאיר איינשטיין, הוא מת לשמוע, מה אתה אומר עכשיו, רל? אני אומר, מה שאני כל הזמן אומר. אין למצלמה, בבקשה. מה שאני כל הזמן אומר, שמכבי קבוצה יותר טובה. למרות שאני יושב שאוברדוביץ' עשה מהפך בהרכב שלו, משהו אף פעם לא סירק. אבל מכבי פשוט מאוד יותר טובים, אחד על אחד, יותר טובים בקבוצה. מאיר. ושם לידכם אמיר בר שלום עם דורון ג'אמצ'י, בבקשה אמיר. כן, דורון, שוב, זה פסק זמן בשביל מה? בשביל להרגיע הרבה יותר, להגיד, תראה, 11 נקודות זה אמור להספיק, אם לא מתרגשים, זה 4:52 לגביע. תראה, זה נכון, אבל יש הרבה לחץ, וצריך לקחת את ההחלטות הנכונות. לכן פיני מדי פעם, מתי שהוא יכול לקחת את הטיימאוט, ירגיע את השחקנים, כי עכשיו עוד הפעם, החוכמה, הניסיון, הפעולות הנכונות, מי חודר לסל, לא, זריקות יותר מדי מהירות וכו'. דורון, תודה. זהו פוטסיס עכשיו, לקוך. אלברטיס, ג'נטילה מפציץ לשלוש ולא פוגע, ואףמן לוקח את הכדור החוזר. 4:35 לסיום. פארקר! אוי, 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 אוי. סלחנו, סלחנו, שכחנו, מחלנו. 63-52 למכבי תל אביב. הכדור אצל רבראצ'ה. עם אףמן, עושה את הכניסה, לוקח את הזריקה, שם את זה בפנים, אבל יש שריקה לעבירה של אףמן. רבראצ'ה הולך. אין סל, אין סל, מאיר, כדור מהצד, 3 עבירות קבוצתיות בסך הכל. רק 3, ואין סל. וזו הייתה עבירה שלישית של אףמן. 4:19 לסיום. בודירוגה וקלאיציס שווים בפנתינייקוס, ג'נטילה ופוטסיס יורדים אל הספסל. קלאיציס לבודירוגה. עכשיו הכדור הולך לקוף.
מכניס איזה פנימה, רבראצ'ה מעל אףמן, פוגע, שום דבר עדיין לא גמור, 63-54, 3-57 לסיום, מכבי תל אביב ביתרון 9, זה צריך להספיק, זה צריך להספיק, פארקר עם הכדור, אבל מכבי תל אביב משחקת מול אלופת אירופה, מול מחזיקת גביע האלופות, הכדור הולך פנימה לאףמן, מעל רבראצ'ה, פוגע, יופי של ביצוע של אףמן, יש לו 20 נקודות, שוב 11 למכבי, 65-54, 3 דקות וחצי לסיום, 3 דקות וחצי לגביע אירופה. קלאיציס, נתקל במקדונלד, רבראצ'ה לוקח את הזריקה, מחטיא, אףמן עם עוד כדור חוזר, עד עכשיו יש לו 8. רבראצ'ה מנסה להיכנס בכוח, זה לא רבראצ'ה של שנה שעברה, אין ספק, הוא חושב על ה-NBA אינדיאנה, אבל עם הסקאוטים פה אני לא בטוח הם כבר יחתמו לו על החוזה, ונייט אףמן פשוט אדיר, פשוט הוא מוכיח, שחקן הציר הטוב ביותר באירופה, כבר עונה שנייה ברציפות. אבל מאיר, חייבים עוד פעם להיכנס לנקודה של פארקר, הוא כבר עשה הטבעה ששווה, אתה יודע מה, גם הילוכים חוזרים ב-CNN, ומשתווה לה אולי להטבעות של וינס קארטר. חבל, קיבל כדור, אתה יודע מה, זה גמר, לא צריך יותר מדי שואו, תן את הניצחון קודם כל, לא היה צריך, אתה יודע, להגיש קטנה, לפעמים זה עדיין שתי נקודות. 3-21 לסיום, 66-54 למכבי תל אביב, נייט אףמן עם 21 נקודות. מודי רוגה אוסף את הכדור הזה. יתרון 12 למכבי, 66-54. נגיעה האחרונה של פארקר, הכדור של היוונים. עוד 20 שניות בהתקפה הזו. אףמן מקבל מנוחה, צ'ורצ'יץ' במקומו. והקהל מריע לנייט אףמן. 8 כדורים חוזרים, 21 נקודות. זהו אלברטיס, כוף לשלוש, בחוץ. אסף את זה פוטסיס, הם מחפשים את השלשות. כוף עושה את החדירה, מוציא את זה החוצה. ג'נטילה. השריקה היא נגד בריסקר. עבירה שנייה של בריסקר. שמע מאיר, הרבה השמיצו את בריסקר, בסדר, הוא לא היה כל כך טוב נגד זה, אבל אתה יודע מה, הוא עושה עבודה יוצאת מן הכלל, הוא בא לעזור בזמן. באמת משחק מחושב, לא עושה הרבה טעויות, והעזרה שלו בהגנה יוצאת מהכלל. שתי דקות 58 לסיום, מודי רוגה עם שתי הנקודות האלה, יתרון 10 למכבי, 66-56, הכניסה של מקדונלד, צ'ורצ'יץ', נקודות ראשונות הערב של צ'ורה, 68-56, זהו מודי רוגה, עובר את NFL, פוטסיס, קוף. רוצה להוציא את זה, שם את זה לבודי רוגה מתחת לסל, יש סל ויש עבירה. השעון נעצר על 2 דקות 36 שניות לסיום הגמר. מכבי תל אביב 68, פנאתינייקוס עם 58, בודי רוגה הולך אל הקו. 8 אסיסטים לאריאל מקדונלד, העובדה שהוא לא מתבצר עם הכדור אלא הולך ומנסה להשיג סלים, זו התרופה הטובה ביותר ללחץ. מצד שני, מכבי תל אביב גם צריכה לדעת למי ולאיפה לבצע את העבירות. 68-59 למכבי תל אביב, 2 דקות וחצי לסיום הגמר, 2 דקות וחצי עד הגביע. פארקר, מה זה היה? הוא רצה להעביר את הכדור לבריסקר, אבל ג'נטילה היה שם בדרך, ועכשיו אלברטיס וג'נטילה לשלוש, והכדור לא נכנס, וצ'ורצ'יץ' על הכדור החוזר. מכבי תל אביב ביתרון 9, 2 דקות 10 שניות לסיום, מקדונלד לצ'ורה, וצ'ורה שם את זה בפנים, אסיסט ענק של מקדונלד, 70 מכבי תל אביב, 59 פנאתינייקוס, 2 הדקות האחרונות, מכבי תל אביב בדרך לזכייה בגביע. בודי רוגה עם פארקר, מוצא את קוף, שוב עבירה של בריסקר, יכול להרשות לעצמו, הרביעית שלו. השעון נעצר עד דקה ו-50 לסיום. אמיר בר שלום, בבקשה. משטרת צרפת לא לוקחת סיכונים, עדכון מבחוץ, מהר מגיעה לכאן יחידה מיוחדת לפיזור הפגנות אחרי מה שהם ראו ביציע של פנאתינייקוס.
בתחילת המשחק, בחוץ כבר מחכים לפזר אותם במידה ויהיו בעיות. דקה ו-50 לסיום, מכבי תל אביב בהפרש 11, 70-59, כוח על הקו. אורי, בבקשה. מאיר, ג'ורה מאוד כועס על הזלזל, על החילוף הזה, וכולם באים להרגיע אותו, לחבק אותו ולנשק אותו, להגיד לו, לא נורא, לא נורא, עשית עבודה נהדרת בדקה וחצי ששיחקת. החמישייה הצהובה, פארקר ואפמן, בריסקר, מקדונלד ואנפל, פארקר! איזה תענוג לראות את ההבאה הזו של פארקר. 72 מכבי תל אביב, 60 פנאתינייקוס, כוח מנסה חדירה. הכדור הולך לפוטסיס, לוקח את הזריקה, שם את זה בפנים, יתרון 10 למכבי, 72-62, דקה וחצי עד הגביע, הכדור הולך לבריסקר. מה שאני לא מבין את פנאתינייקוס, רק עכשיו הם נזכרים לבצע עבירות, אפילו הזריקה הזאת של אפמן נכנסת, אבל עבירות אתה חייב לבצע במהלך הראשון, אתה לא יכול לאפשר למכבי תל אביב לשבור את הלחץ עוד עם סליף. זו הייתה עבירה רביעית של ג'נטילה, בריסקר על הקו, חגיגה ענקית בצהוב, כבר בעיצומה כאן ביציעים באולם בברסי. בריסקר מדייק עם הכדור הראשון, 73-62, דקה אחת, 26 שניות לסיום. ריסקר מחטיא את השני, הכדור אצל ג'נטילה, הולך לפוטסיס. זריקה של בודי רוגה, הכדור הזה נכנס. ויש סל של בודי רוגה. השעון נעצר על דקה ורבע, דקה ורבע על הסיום. שבעים ושלוש, 64 למכבי תל אביב. שרפ עכשיו על המגרש, עם הנפלד, עם מקדונלד, עם הפמן ועם פארקר. נקמה, נקמה, שר הקהל בצהוב, כאשר הוא זוכר את סלוניקי בשנה שעברה. ועכשיו העבירה היא של כוח על מקדונלד. השעון נשאר עד דקה ורבע, יתרון 9 למכבי תל אביב, 73-64. היתרון הזה, כאשר השעון על דקה ורבע, צריך להספיק, אלי, אבל היו דברים מעולם. כן, צריך להספיק, אבל לא צריך להיקלע, צריך לפתור את הלחץ הזה. אנפלד מוציא כדורים, ואני חושב שמכבי תל צריכה לעשות כל הזמן חילופי הגנה התקפה, להוציא את מקדונלד, אולי הוא קצת עייף לאיזה 10 שניות, להכניס את בריסקר, חילופים שיעצרו קצת את קצב המשחק. הרי פנאתינייקוס עכשיו תשאף לזרוק תוך 5-6 שניות, לשחק כמה שיותר מהר ולבצע עבירות על מכבי. יתרון 11 למכבי תל אביב, 75-64, דקה 1-10 שניות לסיום. פוטסיס, וואו, פוגע עם השלשה הזו. 75-67, דקה ו-10 שניות, 8 נקודות יתרון למכבי תל אביב. הלחץ על מקדונלד, הכדור הולך לפארקר, שער באיש החופשי. פוטסיס עוצר אותו ועוצר את השעון על דקה ו-4 שניות, וזו הייתה העבירה החמישית של פוטסיס. הוא בחוץ. אני הייתי מהם מוציא עכשיו את אפמן, כי למכבי תל אביב יש בעיה, פנאתינייקוס עברה לשחק למעשה עם 5 שחקני חוץ, שכולם יכולים לקלוע עם בחוץ. אפמן לא יצא עכשיו לפוטיץ, הוא היה צריך לצאת אליו אפילו על חשבון עבירה. כדור ראשון של שרפ בתוך הטבעת, 76-67, דקה אחת, 4 שניות לתום הגמר. מדייק גם עם הכדור השני, יתרון 10 למכבי תל אביב, הדקה האחרונה, 77-67. קלאיציס, ניסיון החדירה מול פארקר, והכדור אצל אנפל, עכשיו אצל מקדונלד. עבירה של כוח על מקדונלד, בדיוק 54 שניות לסיום. מכבי תל אביב בהפרש של 10,
החגיגות בעיצומן, אורי לוי, בבקשה. כן, מאיר, אפשר כבר לשמוע תגובות, הנה למשל, גור, גור, תגיד איזה מילה, מילה אחת, בוא אליי. אתם רואים את הנשיקות, את החיבוקים, עדיין אין הצהרות, זה מיד יבוא. מאיר. כן, אורי. מישהו פשוט משך כאן את המיקרופון, אבל החגיגות בעיצומן ממש על הספסל של מכבי תל אביב. אני אנסה להגיע לפיני ממש שנייה אחת לפני. 79-67 למכבי תל אביב, 50 השניות האחרונות. יכול להיות שאנחנו אלופי אירופה? יכול להיות, מה אתם? מאיר. בטוח תגיד לו, בטוח. הוא שאל אותי, אני לא יודע מה להגיד. אלברטיס מכתיב, פארקר אוסף את הכדור הזה. השעון נעצר על 41 שניות ועשירים, יתרון 12 למכבי, 79-67. בפעם האחרונה מכבי תל אביב זוכה בגביע אירופה לפני 20 שנה, כאן על אדמת צרפת, זה היה בשטרסבורג ב-1981, ומכבי תל אביב בדרך לזכייה שלישית בתולדותיה, בגביע אירופה לאלופות, 41 שניות לסיום. מכבי בהפרש 12, 79-67, פארקר על הקו. אוברדוביץ' מפסיד הערב בפעם הראשונה בגמר גביע אירופה לאלופות. אמרתי לך, ברסי זה לא ההיכל שלו. גם הכדור השני נכנס. הפרש 14 למכבי, 81-67. עוד 35 שניות לסיום, ג'נטילה זורק, ובוודאי הוא רוצה שזה כבר ייגמר הסיוט הזה. הכדור הולך לפארקר, ועכשיו לאנפל, פארקר, למקדונלד, לשלוש, לא נכנס, אצל אלברטיס, 20 השניות האחרונות, מכבי עם 81, פנתינאיקוס על 67. חגיגה גדולה, כל הספסל של מכבי תל אביב, מרי על הקהל. שחקני פנתינאיקוס הפסיקו את המשחק, פיני גרשון עושה את הדרך לאוברדוביץ', מכבי תל אביב, אלופת אירופה! למדינה יש גביע, וזה קורה בפעם השנייה אחרי 20 שנה, וסך הכל בפעם השלישית, מכבי תל אביב עושה את זה הערב. הגביע ממריא לתל אביב מפריז. עוד הישג ענק לספורט הישראלי בפריז. זה היה ב-93 בניצחון בטאר דה פראנס, והערב הזה הזכייה הזו של מכבי תל אביב שמביאה את גביע אירופה. אורי, כן, דיוויד, הנה דיוויד יחד איתי, דבר איך הוא נורג? שמחה? כן, דיוויד, כמה מילים לסיכום? כל הסופרלטיבים מגיעים לקבוצה הזאת. היינו לאורך כל השנה הקבוצה הכי טובה באירופה. אמרנו את זה, אין מאמן באירופה כמו פיני. נשיא הקריירה, וזה מגיע לו ולמוני ולשימון יותר מכל אחד, ויותר מהכל מגיע לעם ישראל. תשמחו, אנחנו עם חי, אנחנו עם חי. כן, התרגשות גדולה שם, ואתם רואים את הפלישה הצהובה, מאיר, אל תוך המשטח. כן, אורי. שימון מנסה להרגיע את הקהל כדי שאפשר יהיה לעשות סדר, הוא פשוט עומד פה על השולחן, אם אתה יכול לראות אותו. כן, אנחנו רואים את שימון מזרחי כאן על שולחן המזכירות. זה לא מכובד! הנה, אלופי אירופה עולים ובאים. נשמע לי נורא מוזר, אלופי אירופה, אבל זאת עובדה, הערב הזה כאן בפריז, ואין ראויים מהם, מהחבורה הנהדרת הזו, בתלבושת הצהובה, לזכות בתואר הזה, ולהחזיק אותו לפחות בשנה הקרובה. הערב הזה כאן בפריז, הם סגרו חשבון עם פנתינאיקוס, שגזלה את הגביע ממכבי תל אביב, בשנה שעברה בסלוניקי, בניצחון 73-67, והנה עכשיו נדב אינפלד מקבל את גביע אירופה. גביע אירופה של מכבי תל אביב, מדינה עם גביע. הגביע הזה ממריא לתל אביב רק שיגיע שלם למטוס. אני לא בטוח, לאור מה ש...